טוב, שלום לכם מאיסטדיון טוטו אקו. הפועל רמת גן מובילת הליגה מתארחת אצל הפועל אום אל-פחם. זבידת, אבל חטיפת כדור טובה לאום אל-פחם. הנה לאור סיידר מתחיל לנוע מצד שמאל אביב ביטון. סיידר רואה אותו. עדיין סיידר, עכשיו נותן את הכדור לביטון. ביטון בשמאלית שלו. הנה לקיחה! שוב קיירה! ביטון שם את הכדור על הראש שלו. מחליק בחוכמה ומכניע את טל בומשטיין. 1-0, אום אל-פחם. בוארון אוסף את הכדור, מתחיל לרוץ בוארון. חמזה לידו, בוארון שולח את הכדור. יש כאן נגעת יד ויש פנדל. יעקב אבבא מבין טוב את הטעות שהוא עשה. אדום ישיר למוטי איווניר. ממן פנימה, תיקו אחת, הפועל רמת גן חוזרת, ועכשיו שאול דצ'קורל הוא זה שיעמוד על הקווים, כי ראיתם את האדום הישיר של מוטי איווניר. רואים במדויק איך ההוראות עוברות באום אל-פחם. מוטי איווניר עומד מאחורי הספסל שם, מחלק את ההוראות. הנה הכדור עכשיו למחמד, קליבת לא בנבדל, קליבת, קליבת! נגיעה שנייה בכדור, מוחמד קליבת עושה את השער השני. זה הניסיון של השחקן האדיר הזה, מוחמד קליבת. מקבל את הכדור, שואל את טל בומשטיין, ימינה או שמאלה? יאללה, שמאלה, שולח את הכדור לרשת. 2-1. מבחינת של אופר טסיל פאפה, שולח את כל הכלים שיש לו על הספסל. מוטי איווניר חורש את היציע, עולה ויורד את המדרוג. איי, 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 איי. כמה אכזרי אתה כדורגל, כמה אתה אכזרי. בעודם לא חושבים ושואלים האם לרמת גן יש את הכוחות, אז התשובה היא לא. לאום אל-פחם יש את הכוחות להחזיר את רמת גן למשחק. איזה שער ומלל. תם אצלנו הטקס, התחיל עם ג'וף גיירה, מיקו ממן השווה, קליבת המשיך, דרס, ואז שריח, אקרם שריח, כן, הוא זה ששולח את שער העצמי האומלל לרשת של אום אל-פחם. 4 שערים קיבלנו בין מוטי איווניר ואופר טסיל פאפה, וכרטיס אדום למוטי איווניר.